רגע. אני פה שנייה, אני רק צריך להחליף לעמוד אחר. אוקיי. אוקיי. אז אני היום רוצה לדבר על ירושלים. אוקיי? ירושלים. אם אתם לא מבינים, תגידו לי עצור ואני אסביר. בסדר? אני מקווה שאתם מבינים. I hope you כן, understand. בסדר. אוקיי. אז ירושלים, עיר לכולם. מישהו יכול להסביר לי מה זה אומר? ירושלים, עיר לכולם. ירושלים, אתם בטח מכירים. עיר לכולם. מה זה עיר לכולם? לא יתרו, יתרו לא יתרו, לא איזודין. סטודנטים אחרים. עיר, מה זה עיר? מה זה עיר? עיר? City. ג'קרטה זאת עיר. מה זה? City. סיטי, כן. וכולם? מה זה כולם? City for everybody. Yeah. אוקיי. אז אני אקרא, בסדר? ירושלים, עיר, עיר קדושה. קדושה. מה זה קדוש, קדושה? אתם מכירים את המילה קדושה? מאוד טוב, קדוש, קדוש. מה זה? מאוד טוב. אה, כמו הולי, הולי. הולי, כן. כן, אוקיי? אז ירושלים, עיר קדושה. הולי סיטי. שלוש, דתות. אתם יודעים מה זה דת? דת? religion. religion, כן. שלום גיא, ערב שלום, טוב, שלום, סליחה על ערב האיחור. טוב. אין בעיה, זה בסדר. תיירים, אתם יודעים מה זה תייר? by the way, אני יכול לעשות ככה, ואז פה, רגע, שנייה, אתם תוכלו לראות, לא פה, תיירים, פה יש מילון, תיירים, אתם רואים מה כתוב פה? טוריסט? טוריסט. אתם רואים את זה? כן, Can you see it? כן, כן, אוקיי, כן, כן. כן. בסדר. כן. אז תיירים זה לא אחד, זה אחד, הרבה, זה הרבה. כן. כן. תיירים מכל תיירים העולם, מכל העולם, מה זה מכל העולם? From all the world. כן. באים לירושלים. באים לירושלים. מה זה אומר באים לירושלים? אם אתם יודעים, זה קשה? Is it too difficult? לא, תגידו, יודעים הם, תגידו אוקיי. בבקשה. Kalian bisa ngomong langsung, open mic and תגידו, לא bisa. תבוא, So באים בבקשה. לירושלים. כן. Come to Jerusalem. So, הם מתפללים. אתם יודעים מה זה להתפלל? להתפלל? To להתפלל? pray, To pray, to כן. pray. במקומות, מקומות קדושים. קדושים, פה היה לנו קדושה, זה פמינינום Holy סינגולר. Places. Yeah, holy places, כן. holy places, בעיר. ומטיילים, לטייל, מה זה לטייל? אני אוהב לטייל בעיר. מטיילים, מה זה מטיילים לטייל? to go around. Yeah. Advent, באתרים, אתרים, Sites, כן, sites, נכון, יפה. היסטוריים, היסטוריים. Agadot, בירושלים, כן? Agadot, historic places.
sites. בירושלים, in Jerusalem, יש חומה. אתם יודעים מה זה חומה? חומה מסביב לעיר. חומה. It's Wall kah? the wall, Wall. כן. Wall. נכון, נכון. עתיקה, Como עתיקה, kir. כן. עתיקה. יש חומה עתיקה. Ancient walls. כן. בג'קרטה יש חומה? בג'קרטה, אני שואל, I ask. יש חומה מסביב יש... אוקיי, I have another question. בג'קרטה יש עיר עתיקה? Ken. Ken. Yes, Yes, erratica. Jakarta. אוקיי. ומסביב לעיר העתיקה, מסביב, יש חומה? N. כן? אוקיי. N. לא, N. לא. אין, אוקיי. N. אין חומה, אוקיי. N. אוקיי. איזו עיר באינדונזיה היא עיר עתיקה? יש ערים עתיקות? אני שואל עכשיו. יש באינדונזיה ערים עתיקות? יש עיר עתיקה באינדונזיה? מוחמד? And איך yes, lano Arim Atikim. ערים עתיקות? אוקיי. Arim Atiko. איך קוראים לעיר העתיקה ביותר, הכי עתיקה באינדונזיה? Mimis, Mimisel, If Yogyakarta, Jogja, ג'ורג'ה. Jogja, Ken. אוקיי. Jogja. אוקיי. ובג'ורג'ה אני לא מכיר, אני, אני מכיר רק את בלי, הייתי בבלי. Kembali. כן. ובג'ורג'יה יש חומה? כן, אבל שם אין עיר עתיקה, אני חושב. בג'ורג'יה יש חומה? יש חומה? Ken, yes, Jogja from אוקיי. מהמם. אוקיי. בירושלים יש חומה עתיקה, אוקיי? הרבה תיירים, היה לנו קודם, תיירים פה, הרבה תיירים, many tourists, הולכים, הולכים על, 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 on, החומה. אפשר ללכת על החומה, אוקיי? אתם מבינים? אפשר ללכת על החומה, על החומה. מצד אחד, אתם יודעים מה זה מצד אחד? צד זה side. אחד, Side. yeah, on one side של החומה, on one side of the wall, העיר העתיקה, ומצד שני, on the other side, העיר החדשה, אוקיי? אתם מבינים? יש עיר עתיקה ועיר חדשה. בעיר העתיקה אין אוטובוסים. אין אוטובוסים. אתם מבינים? בעיר העתיקה אין אוטובוסים. There is no buses in the old city. התיירים, the tourists, נוסעים באוטובוסים עד, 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 as far as until, till, עד החומה. עד החומה. So, הם לא נכנסים להיכנס to get in לעיר העתיקה
עם אוטובוס. בעיר העתיקה, inside the old city, הולכים ברגל, you walk, הולכים ברגל. ללכת ברגל, it's to walk. כן. ואז, and then, נכנסים, להיכנס, אני נכנס, I go in, I enter, לעיר העתיקה, ומטיילים, אוקיי? מטיילים בעיר, הם הולכים בעיר. הם הולכים ברחובות של העיר. אתם יודעים מה זה רחוב? רחוב, כן. סטריט, סטריט. כן? כן. הם הולכים ברחובות של העיר העתיקה. הרחובות מאוד צרים, narrow, מאוד צרים, ומחפשים, לחפש, it's to look for, מתנות יפות בחנויות. אתם יודעים מה זה מתנות? מתנות, כן. Gifts. Present. Gifts. כן, Present. presents, Gift. gifts, כן. בחנויות, in the shops. מעניין. כן. אבל, התיירים בירושלים יש הרבה תיירים. מאפריקה, מקוריאה, מיפן, מאמריקה, מאירופה, מכל העולם. אבל התיירים בירושלים לא מחפשים רק היסטוריה. לחפש, to look for, to search, רק. אתם יודעים מה זה רק? כן, Only. only? Only, היסטוריה. הם לא מחפשים רק only היסטוריה. story. Yeah. They're not just looking for Only like for just. history. הם גם הולכים למוזיאונים, I believe you understand here, ומטיילים ברחובות יפים ומיוחדים בעיר החדשה, אוקיי? עכשיו אנחנו מדברים על העיר החדשה. חדשה, new, the new city, the modern city. אז מטיילים ברחובות יפים, beautiful streets, ומיוחדים and special, בעיר החדשה, in the new city. הרבה תיירים רוצים להרגיש. מה זה להרגיש? אתם To מרגישים feel. טוב היום? feel, כן, To feel. feel. כן. To feel. הרבה תיירים רוצים להרגיש כמו ירושלמים. אתם מבינים את המילה ירושלמים? In the Anasi, participant, כן, People כן. of Anasi Jerusalem. מירושלים. אולי באינדונזיה, למשל, ספרי הוא מג'קרטה. אני לא יודע אם אתם אומרים, הוא ג'קרטי. Jakarta meme. אז אומרים תל אביבי. מישהו מתל אביב הוא תל אביבי. Jakartain. כן, אז מישהו מירושלים הוא ירושלמי. אוקיי? ובישראל אומרים שהאנשים שגרים בירושלים הם לא כמו, they are not the same, כמו האנשים שגרים בתל אביב. בתל אביב יש ים, כן? ים, the beach, הרבה מסיבות, parties. ירושלים, עיר מיוחדת, היא עיר קדושה. Holy city, yes, it's different. כמו כולם, like all, או as all, הם מטיילים בשוק. מה זה שוק? מה זה שוק? Market, Market. כן. Market. Market. איך אומרים Market. באינדונזית מרקט? גם Pasar. שוק? Pasar. בזאר. pasar, גם בעברית pasar. אפשר, Semua גם בעברית bazar אומרים. gaya.
אז גם בשר. בעברית אומרים בזר, כן. ואוכלים פיתה עם, you know פיתה, כן? אתם יודעים מה זה פיתה. עם חומוס חלב, חלב. ועם פלאפל טוב. יש יש חומוס טוב חומוס. באינדונזיה? כן. עוד פעם? כן. במסעדה ערבי, אני חושב. כן. במסעדות ערביות יש חומוס טוב ופלאפל. נכון, מסעדה ערבי. מטעם. כן. טוב. אז עכשיו אני שואל כמה שאלות, אוקיי? למה הרבה אנשים מכל העולם באים לירושלים? באים לירושלים. אולי אתם יכולים אפילו, אם אתם רוצים, כל אחד, אפשר לענות גם בצ'אט, לכתוב. אם זה לוקח יותר מדי זמן, אפשר פשוט לענות עכשיו. אז למה הרבה אנשים מכל העולם באים לירושלים? למה? למה אנשים באים לירושלים? Di Yerusalem, Yerusalem kota. עיר, כן. כי זה עיר מלא היסטוריה. נכון, נכון, עיר מיוחדת, עיר מיוחדת, נכון. עיר מיוחדת, כן. והיא מיוחדת כי היא עיר קדושה ליהודים, כן, לנוצרים נוצרים ומוסלמים. ומוסלמים, נכון, מוסלמים, כן. אז שלוש דתות. כן, פה זאת החומה, אני לא יודע אם רואים טוב, זו תמונה קטנה. פה זאת החומה, ופה אתם יודעים מה זה? כן. כותל. הכותל, נכון. כותל המערב. ומה זה? אתם בטח גם יודעים. אתם יודעים מה זה? כן, כותל המערב. נכון? כן. אבל פה, למעלה. למעלה. מג... בית לא מקדש. מקדש, מסגד. אתם יודעים מה זה או מסגד? מסגד. נכון, מסגד, כן. מסגד. כן. ב... מסגד ב... אל-אקצא. כן. בירושלים אין יותר מקדש, טמפל. היה מקדש. אוקיי, ופה כובע זהב? כובע זהב? כיפת הזהב, כיפת או הזהב. כיפת הזהב. כן. חסך. כן, אבל פה יש את אל-אקצא. אתם בטח מכירים אל-אקצא. לא. מסגד מסגד אל-אקצא. אל-אקצא. זה מסגד חשוב. מסגד חשוב. אלה ירקות אותו דבר במקום שלי. כן, פה זה בשוק, שוק מחנה יהודה. כן, כן. בסדר, אוקיי. אני קופץ קצת, אוקיי? אני רוצה להמשיך לדבר על ירושלים. שנייה. הנה, זו תמונה משוק מחנה יהודה, זה שוק גדול. שם אוכל טוב. שנייה. אוקיי. פה, אני לא יודע אם... אני רוצה עכשיו, אוקיי? שאתם תספרו לי על עיר באינדונזיה, בסדר? אז עכשיו יש לכם כל אחד שתי דקות. אתם הרבה אנשים, אז אני רוצה שתספרו לי בארבעה משפטים, four sentences, על העיר שאתם גרים בה, בסדר? בסדר. מה מיוחד, what is special, בעיר שאתם גרים בה? אולי אתם לא גרים בעיר, אני לא יודע.
אבל מה מיוחד? בסדר? אני נותן לכם 2 דקות. אתם יכולים גם יופי. לכתוב בצ'אט, בסדר? אתם יכולים גם לכתוב בצ'אט. אוקיי, חברים, אתם צריכים לספר או לכתוב על העיר שלכם, על העיר שאתם גרים. למשל, אני גר בג'קרטה. ג'קרטה עיר גדולה מאוד באינדונזיה. ג'קרטה נמצאת בג'אווה מערבי. ככה, אתם אפילו, טוב, אי אפשר לשתף תמונה, אז יהיה קשה. אבל תנסו להשתמש בשמות תואר, adjectives. Maybe try to use adjectives as well, אוקיי? עיר גדולה, עיר קטנה, עיר יקרה, expensive, עיר זולה, עיר עתיקה, עיר מודרנית, בסדר? תספרו קצת על העיר. אולי מקום שאתם אוהבים בעיר, מקום מיוחד בעיר, בסדר? אני רוצה להראות לכם, תכף, אני נכנס למקום אחר. שנייה. כמו פה, זה פוסט בפייסבוק, אוקיי? Let's say it's פייסבוק. קוראים לה מורן, היא אומרת, אני חושבת, I think, שאין עוד עיר כמו תל אביב. There is no other city as תל אביב. כיף של עיר. אוקיי? אתם יודעים מה זה כיף? כיף זה Fun. משהו נחמד, משהו טוב, fun, כן. בתל אביב, עכשיו אנחנו מדברים על תל אביב. תל אביב שונה, is different, מירושלים, אוקיי? ירושלים עיר יותר שקטה, שקטה, more quiet. תל אביב, בלגן. אתם יודעים מה זה בלגן? כן. אז Messy. Mhm. בתל אביב תמיד, Messi. כן, בתל אביב יש תמיד מה לעשות. תמיד, תמיד, always. There is something to do. ביום ובלילה. אוקיי? 24/7. ביום, during the day, during the night. הופעות, הופעות זה מוזיקה, ריקוד, dance, it can be different things. קונצרטים, קונצרט, סרטים, הצגות, תיאטרה, מסעדות, restaurants, בתי קפה, קאפס, ים, יש ים, גם באינדונזיה יש הרבה ים. והכל קרוב, הכל קרוב, everything is nearby. באמת, really, עיר בלי הפסקה, אוקיי? A city with no break, like non-stop. אז עכשיו אתם תחשבו על הפוסט הזה, אוקיי? ואתם כותבים על העיר שלכם, בסדר? אתם יכולים יופי. לכתוב, אתם יכולים לדבר, אני רוצה לשמוע, כי אתם גרים, נכון? אתם גרים אולי בג'קרטה, אולי במקום אחר באינדונזיה, אני לא יודע איפה אתם גרים, אבל לא כולם מג'קרטה, אני מאמין, אני חושב. אז יש לכם זמן לכתוב, אני רואה שקצת שלחתם משהו שנייה בצ'אט, אז אני בודק. אוקיי. אוקיי, אני רוצה לראות עוד קצת, בסדר? אני רואה שרינלדי כתב משהו ואיטרו. אוקיי, יתרו, קודם אני אגיד לך, אוקיי? כן, אוקיי, אני גר בג'קרטה. ג'קרטה
עיר הכי גדולה באינדונזיה. יש מקומות מיוחדים בג'קרטה, מהמם. וגם יש הרבה תיירים באים לג'קרטה. כך. מהמם. כן. אחר כך אני אשאל שאלות. אז רינלדי, אני רואה שכתבת משהו. כן, בסדר. אני קורא, כן. כן, תקרא, אה, תקרא. כן. עכשיו אני גר בג'קרטה. ג'קרטה היא הבירה של אינדונזיה וגם העיר הכי גדולה. הרבה אנשים והרבה אתניים לוקלים גרים בג'קרטה. בג'קרטה בדרך כלל כל דבר יקר, אבל עכשיו תחבורה ציבורית כבר יותר טובה. יש כן. רכבת, מטרו? יש מטרו בג'קרטה? כן. עכשיו יש, גיא, יש כן. מטרו עכשיו. כמה עולה כרטיס? רכבת תחתית, גם, רכבת תחתית. רכבת כן, תחתית. רכבת תחתית. נכון. כמה עולה כרטיס לרכבת? בדולר או אני, בשקל? אני, אני, חו- אני חושב הכרטיס מהמדינות אחרות מאוד זול, גיא, מאוד זול. בג'קרטה מאוד זול אם אנחנו שונים. חושבים מערים אחרות. נכון. טוב, ותודה, ויתרו? תודה Oke, רבה. shalom. Hmm? אני גר בטרנטה. טרנטה זאת עיר קטנה, אבל יש מצודות עוטשים חומות עתיקות משמש מלחמות. אוקיי, אז זה ליד הים? זה ליד הים? למה יש חומה? וים במקום שלי יפה מאוד. כן, אני מאמין. יש ים? יש ים? כן, יש ים. כן. אוקיי. וזה באיזה אי? באיזה אי? which island? איזה אי? יאבה או which island of Indonesia? אה, Pulau מה זה? אי, it's טרנטה. island. Ternate, טרנטה. Mitra, bukan Indonesia. טרנטה. Lihat Papua, אה, Papua. ליד וואו, פפואה. אוקיי, וואו. כן. אז אתה גם מולוקס, רחוק. גיא, מולוקס. אתה מכיר? אני לא מכיר. אני צריך אחר כך לבדוק במפה. כן. אתה צריך להכיר. אינדונזיה גדולה, אני לא מכיר הכל. Salos tahun letus le Ternate, salos tahun di Jakarta. 3 שעות, וואו, כן. זה רחוק, אוקיי. Oke, עוד מישהו? Hamam tedabir al Yogyakarta. Oke, Hamam garbe Yogyakarta. כן, כן. אהה, אני חושב שיגרתה היא העיר היחידה שהממשלה של הסודאן. אין העיר כזה. כל אהה, עיר, כל מחוז, כל המחוז, המחוזים, פרובינציה, כל כן, המחוזים באינדונזיה, הממשלה שלהן הם גוורנור, איך אומרים גוורנור? אני לא ידעתי. גוורנור, כן. ממשלה או ממשלה מקומית? Mosel. מושל, כן. Mosel ya. מושל. יוגyakarta היא רק העיר היחידה שהממשלה היא הסולטן. ואנשים חושבים, אנשים מאמינים, יגרתה היא העיר הזולה ביותר באינדונזיה. חשבתי הכי יקרה.
חשבתי ג'קרטה יקרה, כי כן, עיר גדולה, כן, ליאקרטה. ההפוך, כן. גיא, הוא מדבר על ג'וקיאקרטה, לא ג'קרטה, כן, ג'וקיאקרטה. כן. ג'וקי יאקרטה קרטה, זול, אוקיי. זול היום. למשל, אני, אני משלם, אני חודש, לבית שלי, אני שוקר, רק $60 $60. לחודש. כן, זה בית, זה בית גדול, העיר וואו. זולה מאוד. כן. אני שולח לך כסף אחרי השיעור, תקנה לי בית. כן. בבקשה, בבקשה, תשלח לי. פייפל, בסדר? איבונה, תודה. איבונה? כן, אני גרה בבנדung במערב ג'אווה. קרוב לבנדung יש הר ממש מפורסם, וגם יש הרבה בניינים עתיקים בבנדung מהתקופת ההולנדית. כי ו- הולנד הייתה, כן, זו הייתה קול, נו, איך קוראים לזה? קולוניה של הולנד. colonize kan. כן. colonize. Kolonisasi ya. ואז גם הרבה חנויות בגדים פה, אז הרבה תיירים בכל חגים באים לפה. תמיד יש פקק מטורף. ויש אנשים שמדברים הולנדית, או שאין יותר הולנדים? לא, אני חושבת שאנשים שכבר מבוגרים הם עדיין יכולים לדבר בהולנדית, אבל האנשים שיותר צעירים לא יכולים לדבר הולנדית. אוקיי. את יודעת הולנדית? ההורים שלך קצת, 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 קצת. קצת. כן, נולדתי בכרונינגן בהולנד גם. נולד בכרונינגן. כן, ik heb begrepen. אוקיי. כן, אוקיי. אבל אני לא יכולה לדבר בהולנדית טוב, כבר הרבה זמן. אני גם אני לא מדברת. גרתי שנה בהולנד פעם. או באמת, כן. אתה אבל יכול לדבר הולנדית? לדבר לא, אבל אני מבין קצת, כי זה קצת כמו דנית ועברית. כן, אז כן. אני קצת מבין, כן. וגרמנית, כן. כן, אז זה קצת אני מבין, קצת, כן. תודה. כן. אוקיי, כן, עוד תודה מישהו רבה. רוצה? מנפרד, רובי, סטפני, מוניקה, אתם רוצים לספר על העיר שלכם? בבקשה, מוניקה. Oke, כן. halo. Uh, הלו. halo, Shmi Monica. Ani gara be Bintaro. Bintaro, uh, ir levayan im tahbora mekifabit. עיר לוויין, סטלייט, Ah, אה? can. Yeah. Um, Unfortunately, be Bintaro, uh, lo historiin. אין היסטוריה, זאת עיר מודרנית, In historiin. That is Hadasar. עיר חדשה. Yeah, can. כן. יש פה מישהו שגר בעיר בירה החדשה של אינדונזיה? Can. את גרה Bintaro, Binyan, in 90s. משנות ה-90. משנות ה-90. אז חדש מאוד, מאוד חדש, מאוד מודרני. Yeah, can. בסדר, תודה. ומי עוד לא דיבר? סטפני, את רוצה לדבר? את רוצה לספר בבקשה, על העיר שלך? כן, בבקשה, סטפני. אל תתביישי, זה Shalom, בסדר. שלום. shalom. Ani gara be Jakarta. Also sometimes be Tangerang. גם אוקיי, בעיר אחרת, Uh, אוקיי.
Ya. את גרה בבית Um, או בדירה? את גרה בבית או בדירה? um, di Jakarta, Babait, Tangerang, Badira. אוקיי, אוקיי. Ya. ומה יותר טוב, לגור בבית או לגור בדירה? מה את יותר אוהבת? Oh, Badira. בדירה. אוקיי. It's אה, simpler, easier. יותר קל, יותר קל. אוקיי. Ya. תודה. ומנפרד, אתה רוצה לדבר? לספר? Mantap. אני נהגי, איפה אתה גר? איפה אתה גר? או, נראה לי יש לו בעיות עם האינטרנט. Internet, mulai. רגע, בוא נראה מי לא דיבר. יש הרבה שעוד לא דיברו. מוחמד, איפה אתה גר? כן, שלום guys, salam kabarim. Ani אהה. nolati vegar di Palembang. Ir Palembang hair Shenia Begadol Bai Sumatera. Bai אה, Sumatera. באי סומטרה. Bemarkas Ken Sumatera. Bemarkas Palembang Yes Nahar Gadol מהמם. בשם נהר מוסי, ואנחנו מדברים שם בשפה פלמבנג. ופלמבנג היא העיר העתיקה ביותר באינדונזיה, אה, בת 1337 שנים. אוקיי. אז באמת עיר כן, עתיקה. נכון. כן, טוב, מאוד מאוד עתיקה. כן. תודה, תודה. תודה. אני מקווה שאני אומר את השם נכון. תגו אימן? תגו אימן? Ken, halo, שלום. shalom. Ani gar Bebogor. מהמם. Ya, זאת Ani gar עיר Bebogor. גדולה, עיר קטנה? אני לא מכיר. כן. Uh, Ir Gedola. גדולה, אוקיי. Gedola. ואתה גר בבית או בדירה? בבית או בדירה? Ani gar Bebait. אוקיי. תודה, תודה. Toda. ויירה, ויירה, Wira, Wira. וירה, וירה, אוקיי. Ulai hi baderek, ulai hi אה, somat. אוקיי, Ada אז yang לא, אליזבת, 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 את פה? Elizabeth לא, לינדה, Linda. יש Bebekasa שיר Linda. בעברית, לינדה שלי היא לינדה. Yes, זה לא פה. בואו נראה אם יש עוד מישהו שלא... מוניקה דיברה, סטפני דיברה, מוחמד. הם Bashim, מפחדים. גדעון. הם מפחדים. לא, לא, גדעון, הנה, גדעון. Gideon, גדעון פסיף. Gideon. הם מפחדים לדבר. לא, אין בעיה, כי אין בעיה. כי הם עדיין ברמה מתחילים. הם עדיין, אוקיי. טוב, יש לי עכשיו שיעור בליטאית, אז אני צריך להגיד שלום. אני עכשיו אהיה אוקיי, כן, כן. סטודנט. בסדר. אוקיי. אז תודה רבה לך. אנחנו נדבר, בסדר? כן, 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 תודה, כן, ותמשיכו. כל כן, הכבוד. כן. כל הכבוד תודה לך, רבה, guys. גיא. להתראות. Toda Raba. להתראות. להתראות. תודה רבה, גיא. ביי. Oke, Haverin itulah contoh nanti memang di awal-awal ya, Ipon pernah di awal-awal, Rina
Karena di awal-awal, di awal-awal itu susah memang ya. Kita harus membiasakan. Makanya saya itu selalu berusaha mengundang native speaker ya. Dan nanti macam-macam, bukan hanya GAI saja. Saya juga sudah lagi tunggu Yaron Pelex. Nanti dia datang Yaron dari Pelek. Asia nih. Jadi masih Matai, liburan. matai. Ulai Bahode Sabah. Nanti Oke. bulan depan kita Me ule. minggu depan bulan depan itu saya udah janji dengan native speaker lainnya. Jadi nanti kita mudah-mudahan kalau tidak ada halangan nanti kita sebulan sekali atau berapa kali sekali sebulan untuk membiasakan mendengar bagaimana native speaker mengajarkan kita Hebrew. Saya rasa itu penting agar kita terbiasa ya, dan supaya ini juga mengencourage kita ya. Oke, saya mau tanya pengalamannya Ivon pertama kali mengikuti kelas native speaker. Bebas. Sama kayaknya sama teman-teman semua persis. Jadi nggak ngerti ngomong apa, terus kedengeran tapi cuman kayak kedengeran kayak hair dryer rusak gitu, nggak tahu ngomong. Terus kalau ditanya juga takut gitu, deg-degan, nggak tahu mau ngomong apa, tiba-tiba yang udah dipelajari hilang semua dari kepalanya gitu. Padahal udah bisa lah ya sedikit Anigara be Bandung gitu, tapi lupa semua gitu. Tapi proses lah ya, lama-lama setahun, 2 tahun, 3 tahun, lama-lama yang penting nekat aja ngoceh. Salah-salah nggak apa-apa, nanti lama-lama bisa sendiri gitu ngomong gitu asal asal berani sih, asal berani sama memang harus belajar lebih banyak, lebih rajin ngapalin vocab. Nanti lama-lama setidaknya kalau belum berani ngomong, setidaknya kalau dia ngomong apa kita dengar kita ngerti. Terus baca segala kita ngerti gitu. Jadi kalau ditanya pertanyaan seperti tadi bisa setidaknya tahulah jawab gitu. Walaupun mungkin ngomongnya susah tapi setidaknya ngerti gitu. Oke, Gitu. Tetap Rinaldi, semangat teman-teman. 3 tahun. gimana kamu? Pengalaman pertama. Ken Hamore. Nah, waktu dulu pertama kali itu kalau saya pribadi merasa senang sekali Hamore karena bisa bicara dengan penutur asli ya. Jadi orang yang memang bahasa ibunya itu bahasa Ibrani. Kalau kalau perasaan kalau saya sendiri sih eh, lumayan enjoy kalau sama ini. Jadi kita bisa praktek. Ya. Oke, Oke, saudara Bah. ya. Kalau nggak salah Izudin Saudara, juga ya. Saudara Bah. Izudin, kamu sudah berapa kali ikut sama native speaker ya? Bagaimana menurut kamu pengalaman kamu itu? Sekarang Ya, sudah mulai. ya sudah lumayan sering More, tapi memang pertama-tama itu nggak mudeng sama sekali karena mereka itu ngomongnya cepat sekali dan pertama-tama itu yang ikut Brandes itu Ani sampai nyiapin catatan mau ngomong apa. Ya, jadi apa namanya udah terstruktur, nama saya siapa, saya apa namanya eh, tinggal di mana dan lain sebagainya. Jadi Ani catat itu, tapi lama-lama ngerti sendiri, Morris, ngerti sendiri dan eh, harus biasa juga apa namanya mendengar itu, Morris. Karena beda apa Oke, yang kita pelajari sama dia yang mereka ngomongin itu. iya. Agak sedikit agak jadi bahasa Iya, yang diucapkan bahasa yang lisan, bahasa. apalagi di dialek mereka kan ada yang kental banget, yang res gitu dan sebagainya itu yang harus dibiasakan. Ken. Oke, Hamam, bagaimana Hamam? Ken, Hamure. Ken, mungkin tidak jauh berbeda dari yang sudah-sudah tadi. Yang paling kerasa adalah sangat overwhelmed ya pertama kali. Kewalahan, kenapa? Karena memang bahasa Ibrani native speaker Hebrew modern itu cenderung cepat ya kalau ngomong. Jadi memang kewalahannya di situ dan dia di awal tuh Ani sadari satu hal yang pasti bahwa kunci conversation, kunci listening itu semuanya ada di Otsar Milim. Itu aja sih. Om. Saudara Bang, oke. Saudara Bang, Laila Tov, Hafirim ya, Leitraut. Saudara Bang, Laila Tov. Selamat Laptop